תהיו בשקט, תגידי להם להיות בשקט. שיהיו בשקט. ספקי השפעה, 140 קהילה בישראל לפחות. אנחנו אחד מהם, אנחנו גדולים. החלטת לדבר כשאמרתי שלא נעשה מסחר אלקטרוני. לא, אנחנו מזרים מיליוני עסקאות ומפה אני מפסיק את ה... אני מדבר על הפתרון. הפתרון הוא כבר חלק לפני מספר שנים. הפתרון הוא תקן PCI, אנחנו שוב נחזור לתקן. התקן ברמה הכי גבוהה שלו הוא תקן שלוקח את האחריות על אחסון הנתונים על חברות הסליקה. כרגע יש מספר חברות סליקה שעומדות בתקן הזה. ואם אנחנו נתמקד באתר האינטרנט, דף הסליקה של אתר האינטרנט הוא של חברות הסליקה. איך היית כותב את החדירה לוואן? הוא לא סולק. השאלה היא האם זה חל גם על מידע אישי, מעבר לתקן... כן, אז בואו, תנו לי להמשיך. PCI לא מתאים למידע אישי. אני אחזור לזה. בואו נתמקד רגע באשראי ונוכל לדבר גם על פרטים אישיים. אבל זה לא פתרון הבעיה. זה לא הטעות. זה התעסקות בדבר שלא יש פתרון, וחברות הסליקה עושות את הפתרון. ברשותכם, תנו לי את הזמן. לא בסדר. לא הרבה זמן. לא. בנוגע לדף ההבטחה, הדף הזה הוא של חברות הסליקה, הוא מה שאני מציע שיש שם אייקון קבוע של תקן. האייקון הזה יוביל למסמיך, לשרת של המסמיך עצמו. ברגע שעבר התאריך ההסמכה, תקפוץ הודעה, וזה יועבר במסגרת החוק לרגולטור, והוא יורשה לעשות מה שצריך לעשות במסגרת החוק. נגמר, זה הסתיים. עכשיו לצרכן, יכולים לפרסם באח הכל איזושהי שקופית כמה דקות, ויסבירו על האייקון הזה שנמצא בכל אתר, והצרכן ילמד את זה לאט לאט. אוקיי? עכשיו בנוגע לפרטים הרגישים, בנוגע לאתר שלא סולק. אתר שלא סולק, חברת אשראי תפקח עליו ותראה שהוא לא מאפשר... אשראי לא סולק, אתר שלא סולק. הוא לא סולק. ילד החליט להרים אתר ולאסוף כתובות, אני צריך... שוב, אם הוא יכול, הוא צריך לעמוד בתקן. אם הוא לא עומד בתקן... כזה קרויות חברות האשראי יפתחו? יש לך שתי אפשרות של עמידה בתקן. או שזה חברת סליקה, שיש, כמו שציינתי, יש כאלה מספר גדול בישראל, או שזה בתי עסק גדולים. ויש שזה בית עסק גדול שרוצה לעמוד בתקן, אם הוא לא עומד בתקן, הוא לא ירשה להחזיק פרטים אישיים. עכשיו יש תקן נוסף שאפשר להוציא אותו במקביל, אותה דרך בדיוק עם מסמיך, שזה תקן לפרטים רגישים. אייקון. אותו אייקון נמצא באותו מקום שנותן אפשרות לרגולציה לפקח על הפרטים הרגישים שמאחסנים באתר. עכשיו, האתר לא מאחסן את הנתונים הרגישים. מי שמאחסן את הנתונים הרגישים זה החברה שמוסמכת לאחסן את הנתונים הרגישים. זה הכל. אם זו חברה גדולה, אז החברה צריכה לעמוד בתקן עצמו ולאחסן את הנתונים הרגישים, וזה רק הסליקה החיצונית. אני רוצה להבין. כן. תקומנה מספר חברות שהוסמכו חברות סליקה. להוות מאגר של נתונים. חברות סליקה, נכון, ספקי שבח. חברות סליקה זה חברות אשראי, לא? יושב ראש הוועדה יש פה יובל. אני גם מצטערת. ההצעה היא מאוד נכונה לגבי סליקה, ואני חושב שההצעה שמוצעת פה לחייב ב-PCI בשביל להבטיח ברמת הסליקה היא הצעה חכמה ונבונה. היא לא פתרון לפרטים האישיים. חס וחלילה שנקבע לנו שיהיה מספר גופים במשק שרק הם עושים להיות מאגרי מידע ענקיים שבהם עושים את כל הפרטים של האתרים. ואני חושב דרך אגב, אולי ההצעה לכנסת זה שרמות תוסמך לא רק להגנה לפרטיות, אלא להגנת הבטחת מידע בכלל בסקטור הפרטי. יש גוף מקצועי שיכול לעשות את זה. החוק עוטף את שני הנושאים האלה. החוק עצמו שהוא מציע עוטף את שני הנושאים האלה. אייקון אחד לאשראי, אייקון אחד לפרטים. עכשיו זה נכבה לי, ראית?